למעלה מ-40 יום חלפו מאז הוצאת המסגד בכפר טובא הזנגריה, האירוע שהוביל למהומות בכפר ואיים לגרור את האזור כולו להתלקחות על רקע לאומני. בסוף השבוע האחרון נעצר האימאם של המסגד בחשד להסתה לטרור. עכשיו הוא נמצא במעצר בית. רן בר מאוס כתבנו פגש אותו. אללהו אכבר ולילה אלחמד. חודש וחצי עבר מאז הצתת מסגד הנור בטובא זנגריה והמהומות שלאחריו מצד תושבי הכפר הבדואי. 4 יהודים ומעל ל-50 בדואים נעצרו מתחילת הפרשה, ונראה כי למשטרת ישראל אין עדיין ממש קצה חוט, לא בזהות מציתי המסגד, אבל גם לא בזהות המתפרעים ששרפו בתגובה את בנייני המועצה. מי שנעצר בסוף השבוע האחרון היה אימאם המסגד השרוף, השייח פואד זנגריה. על פי אמר צפון, השייח נעצר בחשד להסתה לטרור. בריאיון ראשון מאז שחרורו מהמעצר, הוא מספר על החשדות כנגדו. אני לא הייתי מופתע, אני הייתי מקווה, אני מחכה למעצר הזה, מתחילת האירוע. באמת? כן. למה? כי אני חושב שהם חייבים לעשות את זה. אני בן 30, אני יודע לי מה זה הסתה על המדינה, מה זה הסתה על הטרור, מה זה הסתה על אנשים. בטובא זנגריה מאז מעצר השייח המצב עדין. אם תרצו הרגע שקט, רוב התושבים מפחדים לפתוח את הפה, לא רוצים להיעצר. חלק אחר טוען כי דבריו של השייח הוצאו מהקשרם, לדבריהם הוא הקריא בכלל דברים מהקוראן, ולא אמר שום דבר הסתה מעצמו. הוא מדבר פה על היסטוריה. בהיסטוריה יש ספרים. הספרים מדברים בעד עצמם, אז אי אפשר לבוא לטעון לבן אדם שאתה מסית בזמן שהוא מציין מהספרים. אולי המטרה הייתה להגביל קצת חופש הביטוי שלו, אולי המטרה הייתה אולי יכולה להגביל את ההשתייכות פוליטית או כל שישי לו. חלק מחומר החקירה שנחשף כאן לראשונה מצביע על החשדות כנגד השייח, שלטענת המשטרה מלבד הסתות לטרור נחשד גם במעורבות ישירה בירי לכיוון משרדו של ראש המועצה צביקה פוגל. אומר לצביקה פוגל, כל הכבוד לך שמשפט מה שקרע אותנו והמשפט מה שכעס את כל אנשי כפר טובא, שתגיד מי ששרף את המסגד זה הם בעצמם, זה להם קובע. רוב חומר החקירה הוא סודי. לרוב שאלות עורך דינו של האימאם בבית המשפט, הפנתה המשטרה שוב ושוב לדוח סודי שטרם נחשף. שימו לב לחלק מהחקירה שחושפת באילו עבירות בדיוק נחשד האימאם. עורך דינו של האימאם שואל מתי העבירות של האימאם בוצעו. חוקר ימר צפון עונה לו, אבקש לו לענות, הכל מופיע בדוח הסודי. עורך דינו של האימאם מקשה ומבקש לחייב את המשטרה לענות. ימר צפון עונים, לגבי עבירות הירי מדובר בעבירות מסוף אוקטובר, לגבי שאר העבירות זה לאורך זמן. עורך הדין שואל, ומה לגבי עבירות ההסתה? ימר צפון מודים, לאורך זמן. הרב השני של צפת, עד עכשיו, הוא לא אגיד לך מה חושב, מה הוא רוצה, מה הרבי. עד עכשיו, הוא אומר, חבל שלא היה בתוך המסגד כמה אנשים שנשרפו גם. איפה המדינה? פעילת, איפה המדינה? למה לא עצרה אותו עד עכשיו? בינתיים מורחק השייח מהכפר ושוהה במעצר בית באחד הכפרים בגליל. הוא יורשה לחזור לטובא רק בעוד שבועיים. אז גם נדע אם הוא ישוב לכפר שקט שחזר לשגרה, או שצפוי לנו סיבוב נוסף של אלימות. אם המעצרים האלה יימשכו, המצב בטובא יגיע להסלמה בסוף? כן. הם התחילו להמשיך עם המעצרים האלו. בטח שאנשים ככה יקייסו על המשטרה.